שלום וברכה לכולם, אנחנו נמצאים בדף י"ב וזה מופיע בעוז והדר, בגמרות של עוז והדר בדף י"ג עמוד ב'. בסדר, אנחנו נמצאים, ראינו לגבי שאלת הגילוח במועד ואבל, אנחנו בי"ב עמוד א' וזה מופיע בי"ג עמוד ב', י"ג עמוד ב', בסדר? יוסי. טוב, אנחנו י"ג עמוד ב' למעלה, בסדר? אומרת הגמרא כך, ראינו אתמול שיש כאלה, יש ברייתא שאומרת שברגל אבל, ברגל ובאבל פעם אחת הוא מותר, פעם אחת הוא אסור. ראינו תלוי אם יש גם באבלות יש רגל, ואם ברגל יש הערמה, בזה זה יהיה תלוי האם יהיה מותר לו להסתפר או לא. אומרת הגמרא, בכל מקרה רב חייא בר אשי בשם רב הלכה כדברי מישהו מקל כאן וכאן. כלומר אנחנו הולכים לפי דברי המקל בכל המחלוקות לגבי אבלות ולגבי המועד. רבי שמעון בר אבא בשם רבי יהושע בן לוי הלכה כדברי מישהו מקל בהלכות אבל. האם הוא בא להדגיש דווקא לגבי אבל ולא לגבי המועד, או שהוא בא להצטרף ולומר את אותו הדבר? אפשר יש מקום להתלבט בדבר הזה. רבי שמעון רב אמר שפם כנטילת ציפורניים לכל דבר. כלומר כאשר לאדם יש בשפה העליונה שמפריע לו והוא רוצה להוריד, זה נחשב כנטילת ציפורניים לכל דבר, ומתי שיהיה מותר לו לטול ציפורניים, אותו הדבר גם לגבי נטילת השפם. אמר רבי ירמיה, ובלבד בנוטות, כלומר לא מדובר סתם על שפם, אלא על הנוטות, אלה השערות שנוטות ומפריעות לו באכילתו. רבי יצחק בר נחמן בשם רבי חנינא, זוג בא לפני רבי בשפם ובנטילת ציפורניים, והתיר להם רבי. כלומר מי זה אותו זוג? זוג תלמידי חכמים, באו עם שתי שאלות, אחד בא לגבי הנטילת של השפם, אחד נטילת ציפורניים, ורבי התיר להם כפי שראינו שציפורניים ונטילת שפם הם אותו דין. רבי סימון בשם רבי חנינא שני זוגות היו, אחד מעמתן ואחד מידד, כן? ממקומות שונים, אחד מעמתן ואחד ממקום שקוראים לו מידד. עלה אחד בשפם ואחד בנטילת ציפורניים, כל אחד עלה עם שאלה אחרת, והתיר להן רבי. כהדה רבי שמואל בר אבא דמקת אחותי, כן? אחותו של רבי שמואל בר אבא נפטרה, והווה יתיב מצמי תופרי, כן? אז והוא בעצם כסס את ציפורניו, או לא כסס אלא הוריד את ציפורניו, צמת את ציפורניו, הוא נטל את ציפורניו. סלק רבי אלעזר לגבי ולא כסיתון, כלומר הוא לא התבייש להראות שהוא גזר את ציפורניו באבלותו. סלק רבי נתן בר אבא לגבי וכסיתון, כשרבי נתן הגיע אליו הוא כיסה את זה ולא רצה שהוא יראה שהוא גוזז את ציפורניו, הוא גזז את ציפורניו. אמר לי, יש לי שאלה אליך, למה? מנקומי רבי אלעזר לא כסיתינו ומנקומי את מחסלון, למה אתה לפני רבי אלעזר לא כיסית? הראת את ציפורניך בגאווה ולא כיסית, ואילו אצל שאני עליתי, רבי נתן עלה, כיסית. אמר לי, ומאי הצוואר, דעת חביב עליי כרבי אלעזר? כן? עכשיו, מה בעצם הוא עונה לו? הוא כנראה אומר לו, תשמע, רבי אלעזר אני יודע, אני איתו ביחסים מצוינים, ואני יודע שהוא לא יחשוד בי שסתם גזרתי או שזלזלתי באבלותי. אבל אתה, זה משהו יותר פורמלי, יותר רשמי, גם יכול להיות שאתה סובר שאולי אסור, לא רציתי שתחשוב שאני מזלזל באבלותי, ועל כן כיסיתי את ציפורניי. אומרת המשנה הלכה ב' אלו מחבסין במועד. אז דיברנו על אלה שיכולים להתגלח או להסתפר, יש גם כאלה שיכולים לחבס במועד, ומכאן כמובן אנחנו יכולים ללמוד שאסור לחבס במועד, חוץ מי שבא ממדינת הים ומבית השביה, היוצא מבית האסורים, והמנודה שהתירו לו חכמים, וכן מי שנשאל לחכם והותר. אז זה לכאורה חוזר על אותם אנשים שהיה להם אונס קודם לרגל, אבל כמו שראינו מקודם,
ויש פה תוספת, יש עוד דברים שמותר יהיה לכבס אותם, שלא הולכים לפי האדם אלא לפי הפריט, כמו מטפחות הידיים ומטפחות הספרים ומטפחות הספג וכל העולין מטומאה לטהרה, הרי אלו מותרים. שאר כל אדם אסורים. כן, יש לנו דברים שהם נועדו ללכלוך, וכיוון שמתלכלכים הרבה, זה שקיבסתי לפני המועד לא יעזור לי לתוך המועד, ועל כן מטפחות כאלה כמו למשל מטפחות הידיים, מגבות לידיים, או מגבות שאתה מסתפק ועולה בהם אחרי מקלחת, אחרי בית המרחץ, או מטפחות הספרים, ונראה שזה ספרים או ספרים. לכאורה הפרשנים כאן מסבירים ספרים שמשתמשים בדבר הזה למי שכבר מותר לו, זה נועד להתלכלך. אז מטפחות הספרים אנחנו נראה גם לאחר מכן שזה כאילו מה אתה צריך פתאום מטפחות הספרים, אתה צריך דווקא במועד פתאום לכבס אותם. לכן מסתבר שזה מטפחות הספרים, ומטפחות הספרים יהיה להם דין אחר שאנחנו נראה בהמשך. וכל מה שעולה מטומאה לטהרה שהיית צריך לטהר אותו במועד, אז אתה צריך לטהר אותו במועד, אז מותר לך יהיה כמובן לכבס ולנקות אותו. טוב, אומרת הגמרא, תנאי בל נרי נשים מותר לכבסן במועד. בל נרי נשים זה אותם סדינים שהם כנראה מתעטפות בהם לאחר המרחץ, ואז אומרת הגמרא, היא בל נרי נשים, היא בל נרי אנשים. כלומר באמת הדין שווה בשני הבל נרים הללו לגבי המועד. מהו בל נרי נשים? רבנן דקיסרין אמרי אנטיניה. כן, שוב זה כנראה משהו שהיה מפורסם וידוע אצלהם, שזה סוג כנראה של דברים של סוג של מגבות או סדינים שמתכסים בהם לאחר המרחץ. רבי אבאו בשם רבי יוחנן, מי שאין לו אלא חלוק אחד מותר לכבסו במועד. כלומר מה שאמרתי לך כל אלה כי יש להם הרבה חלוקים, יש להם הרבה בגדים, יכלו לכבס לפני המועד, לא חיפשו לפני המועד, אסור להם, אלא אם כן היה להם אונס. אבל אומר לך רבי יוחנן על הרציונל הזה, מי שיש לו רק חלוק אחד שהוא עתיד להתלכלך ולא יכול גם לכבס אותו, בוודאי יהיה מותר לו לכבס אותו במועד. אמר רבי יוסי ברבי בון, אל תחשוב שזה חלוק אחד כפשוטו, אלא בלחוד תרי, דיה שלחד ולבש חד. כלומר מה זה נקרא חלוק אחד? לא רק שיש לו חלוק אחד ממש, אלא חלוק אחד שזה בעצם שניים, שאחד שהוא תמיד יכול לכבס אותו ואחד שהוא לובש כשהוא מכבס. אז זה נקרא עדיין חלוק אחד. בגדי באון קומי רבי יוסי, נכון, באון קומי רבי יוסי, בגדי קטנים מאין, האם מותר לכבס בגדי קטנים במועד או לא? אמר לון, כמי שאין לו אלא חלוק אחד. בגדי הקטנים נחשבים כדין מי שיש לו חלוק אחד. למה? כי זה בגדים שהם בהגדרה מתלכלכים כל העת, ואי אפשר גם אתה תכבס אותם לפני, זה לא יעזור, הם מתלכלכו, זה כמו מי שיש לו רק חלוק אחד. אגב, על הדבר הזה יש שאלה גדולה, האם נשים שחסר להם, יש להם דווקא את החלוק הזה, הם צריכים דווקא את הבגד הזה, הם חייבים, יש להם כל המלתחה שלהם מלאה, האם זה נחשב כבגד אחד או לא? דנו בזה הפוסקים. מה? אף פעם אין מה ללבוס, נכון? אז זה כדין חלוק אחד. לא הבנתי. קונה לפני החג. בסדר, גם אחרי שהוא קונה אין להם. טוב, על כל פנים יש דיון בפוסקים מעניין. הלאה, אומרת הגמרא, באון קומי. כן, אז שאלו את רבי יוסי שאלה נוספת, תנינן, אין קורין ולא חולצין ולא מברין, אלא קרוביו של מת. אז אנחנו נראה את זה בהמשך, במשנה, לגבי האבלות, ובמועד לא עושים פעולות כאלו שהן פעולות של פרסיה, ולכן לא קוראים ולא חולצין בפרסיה, חולצין הכוונה חליצת כתף שהייתה נהוגה בזמנם, לא מברין אלא קרוביו של מת, לא מברין, סעודת ההבראה היא בעצם הייתה סעודה של לאבלים ולקרובי המת, לא רק כפי שאנחנו עושים היום, אלא גם לקרובים של המת. אז עכשיו לא עושים את הפעולות הללו בפרסיה, אלא רק בתוך ביתו. אז אומרת הגמרא, שאלו את רבי יוסי, הבת מטלתי זעירה. כן, היה לו בית קטן, וקריבוי באים מאו לגבי, וכל הקרובים רוצים להגיע לסעודת ההבראה, אבל הבית קטן, הרבה קרובים, מה עושים? מהו דיאטבון פלגון מן לגב ופלגון מן לבר? האם מותר להם חלק יהיו בפנים וחלק יהיו בחוץ? האם כוונה בתוך ביתו
ממש בתוך ביתו שלא יראו בחוץ, או גם בצורה כזאת, זה נחשב שכולם סמוכים על הבית. אמר לון, יעלון פלגון יום הדין ופלגון למחר, אין בעיה. מה יעשו? חצי חצי, היום חלק יאכלו את סעודת ההבראה וגם למחר. ומכאן נראה שסעודות ההבראה שלהם לא הייתה רק הסעודה הראשונה שלאחר הלוויה, אלא במשך השבוע גם כן היה להם עוד סעודות הבראה, שהיו מברין את כל הקרובים. אז הוא אמר אין בעיה, יעשו היום חצי ומחר חצי. בקיצור, אסור להם לשבת בחוץ. אמר רבי מנה, הן דאבינן סברין דומקללה חמר. כלומר, אחרי שראינו שרבי יוסי הוא כזה מקל בעניין של המועד, והוא הגדיר שכל בגדי הקטנים נחשבים כחלוק אחד, אז היינו בטוחים שגם לשאלה הזאת הוא גם יקל, ולא היא. הוא בעצם הקל בדבר אחד, החמיר בדבר אחר. למה הוא מציין את זה? אולי כדי להראות את יושרו של רבי יוסי, ואין לו איזשהו דווקא עניין בקולה או זלזול במועד. מה? כן. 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 אולי גם את זה הוא רוצה להדגיש. להראות שבעצם יכול להיות שבזה משהו אחד אתה מקל, משהו אחד אתה מחמיר, אתה לא יכול ללמוד מהם. גם זה אפשרות. אפשרות. שמחת המועד, אתה אומר. שהוא... כיוון השני. כן. גם זה יכול להיות, בהחלט. יפה? אוקיי. ממשיכה הגמרא ואומרת, מתפתני מטפחות ספרים, אין מחבסים אותן במי רגליים, אבל מחבסים אותן בנטר ובורית מפני הכבוד. אז כאן בוודאי מדובר על מטפחות ספרים ולא ספרים, למרות שזה גם לא בוודאי, כי חלק בפרשנים אומרים שאולי גם אפשר להסביר, אבל משמע שכאן אנחנו מדברים על עניין של הכבוד. גם שאתה מחבס את מטפחות הספרים, שהם ספרי הקודש, אתה צריך לנהוג בהם בכבוד, ועל כן אתה לא מחבס אותם במי רגליים. מי רגליים זה לא שתן, אלא מי רגליים כפי שאנחנו אומרים. הם לא מכניסים מי רגליים מפני הכבוד, כוונה הם היו כמובן ממחזירים, הכביסה שלהם לא הייתה כל פעם ממים חדשים, ומים ששטפת בהם את רגליך שבא מן הדרך היו מחבסים בזה. אז את זה אל תחבס את מטפחות הספרים. למה? אתה צריך לנהוג בהם כבוד. היה מטפחות ספרים גם כיסויים של הספרי הקודש. אז או כתבי הקודש, היו מכסים אותם במטפחת, דווקא מפני כבודם. אז לכן, כאשר אתה מחבס אותם זה. עכשיו, אם במשנה מדובר במועד במטפחות, שנייה אחת במטפחות ספרים, זה קצת קשה, מה פתאום דווקא במועד הוא חייב לחבס את המטפחת של הספרים. ייתכן שזה יתלכלך וזה לא כבודו של הספר, אולי. אבל יותר מסתבר לומר שבמשנה מדובר על מטפחות ספרים, וזה מה שתוך כדי התספורת מכסים את הבן אדם, וזה עתיד להתלכלך, וכאן מדובר על מטפחות ספרים, וזה לא דין במועד, אלא דין כללי, איך מחבסים. לא, יש כאלה שמותר להם, מסתבר שהיו לא מעט, שהיה מותר להם להסתפר, זה המשנה הראשונה שלמדנו, יש כאלה שמותר להם, מצוין, אז אותם כאלה התירו לאחר כך לספר לחבס את המטפחת. טוב, אפשר, קדימה, אומרת המשנה הלכה ג' מה? לכן עשיתי את ההבדלה, בדיוק, לכן עשיתי את ההבדלה, שפה זה דין בספרים, כתבי הקודש, וזה דין כללי ולא קשור למועד, ובמשנה מדובר על מטפחות ספרים. ממשיכה המשנה ואומרת, הלכה ג' ואילו כותבים במועד, אז דיברנו על גילוח ותספורת, דיברנו על כיבוס, ועכשיו אנחנו עוסקים בכתיבה. אז מה מותר לכתוב במועד? קידושי נשים, דהיינו אם אתה רוצה לקדש אישה בשטר, לכתוב לה, אז מותר שמא יקדמנו אחר, אסור להתחתן במועד, ראינו כבר אין מערבין שמחה בשמחה, אבל לקדש מותר. זה שני דברים שונים. כי זה האירוסין, פעם זה היה נפרד. בסדר? אז קידושי נשים מותר. גיטין גם כן מותר לכתוב במועד. שוברין, גם כן, מה זה שוברין? זה בעצם שטר הודעה שהוא שובר את החוב. די תקי, אלו בעצם צבאות של
שכיב מרע, שאם לא תכתוב אותו עכשיו אז לא יהיה אחר כך. הוא מתנה, כלומר שטר מתנה, שאם גם כן לא תקבל עכשיו אולי אחר כך יתחרט. פרוס בולין, אלו בעצם השטרות שאתה מוסר לבית דין את החוב כדי ששמיטה לא תשמט. אגרות שום, כלומר אם אתה צריך לשום או משהו של יתומים או לשום איזשהו עניין שלאחר מכן לא תוכל כדי לגבות ממנו חוב. אגרות מזון כדי שישומו קרקעות למזון האישה האלמנה. שטרי חליצה ומיעונים, כן? שטרי החליצה, כלומר שהייתה בית הדין עושה מעשה בית דין שהאישה חלצה לאיש. ומיעונים, עם ילדה שהיא הסירו אותה אימה ואחיה, יכולה למען כשתגדיל, והיא צריכה לעשות את זה אד הוק, אז מותר גם שטרי המינויים. רק רגע, שטרי בירורים זה שטרי הבוררות, תכף נראה את זה גם בגמרא. כל אחד מקבל, זה בורר לו וזה בורר לו, כל אחד מקבל על עצמו מישהו לפתרון הסכסוך. ומניסיון, ברגע שיש לך הסכמה, תעשה את זה הכי מהר, כי אחר כך הבוררות הזאת יכולה להתחמק. וגזרות בית דין, אם יש אצלם איזה שהן גזרות שבית דין גוזר במועד, הוא יכול להוציא על כך איגרת. ואיגרות של רשות, אנחנו נראה מה זה אותם איגרות של רשות, נראה איגרות של שאילת שלום. כן. לא סתם ככה, מה שאסור לכתוב לא תופס, מה שמותר מותר, מה שלא לא. אומרת הגמרא ואינו מיצר. שואלת הגמרא ואינו מיצר, כלומר אמרת שמותר, מילא אני מבין שטרי קידושין לכתוב במועד זה שמחת המועד, אבל גט לכתוב במועד זה צער, אינו מיצר. אומרת הגמרא, אמר רבי זעורא, מכיוון שנתן דעתו כבר לגרש לפני המועד, אינו מצר. ברגע שהוא החליט להתגרש זה כבר לא משהו עצוב לו, ולעיתים הפוך. שוברים, מה זה? אימולוגים. אנחנו רואים שהם נותנים גם את הפרשנות של המילה שנמצאת בזמנה. אגרות שום, הכוונה לשום היתומים. אם צריך לשום את נכסי היתומים, לשלם לבעל חוב או לכתובת אישה, אז אפשר לכתוב את זה במועד. אגרות מזון, הכוונה למזונות אלמנה, צריכים לקחת מן הירושה, מן היורשים, לקחת מהם מה שראוי למזונותיה של האישה, אז מותר לעשות את זה, כיוון שזה למזונות האישה, מותר לעשות את זה במועד. שטרי חליצה, אלו הן שטרי חליצה, כלומר מה הם אותם שטרי חליצה שמה כותבים בהם? תמן אמרים, מה כתוב בשטרי החליצה? דקרבת קודמינה ושרת סיני מלווי רגלה דימינה, כלומר היא קרבה לפנינו והורידה את נעלו, את נעל ימין מעל רגלו, ורקת קודמנה רוקה דמיטרזי על ערה, והיא רקקה בפנינו רוק שהוא רוק ניכר על הארץ. ואמירת ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחי. שטרי מעונין, אילו הן שטרי מעונין, מה כתוב בשטרי המעונין? לא רעיין עלי, לא שוויין עלי, לא צווין עלי, התנסב עלי. כלומר לשונות של מעון שהיא ממאנת להמשיך ולחיות עם אותו האיש, ועל כן היא יוצאת ממנו בלא גט. ושטרי ברורין, מה הם אותם שטרי ברורין? רבי יוחנן אמר קומפרומסין. שוב פעם, אני יודע, אולי שום פרומס, הבטחה, בקיצור שהם החליטו וקיבלו עליהם, כן, הסכמות, שהם הסכימו והתחייבו לקבל אותו כמי שיברור בסכסוך שלהם. זה בורר לו אחד וזה בורר לו אחד. וגזרות בית דין, אלו הן גזרי דינים, כלומר פסקי הדינים מותר יהיה לכתוב אותם במועד. למה שיהיה מותר לכתוב את פסקי הדינים במועד? כי לפעמים, אני כמובן לא מדבר על המציאות של היום, אבל לפעמים הפסק הדין הוא מושפע מכל מיני דברים, אז אם תכתוב אותו עכשיו ותכתוב אותו אחרי המועד יכולים להשתנות דברים, ולכן כן מעשה בית דין. ואגרות של רשות זו שאילת שלום, ועל כך יושבים הרבה היתרים ביחס להתנהלות שלנו במועד, אם זה וואטסאפים וכדומה. טוב, אומרת המשנה הלכה ד' אין כותבים שטרי חוב במועד, אבל זה לא התרנו לך לכתוב, סתם לכתוב שטר חוב, אין צורך. למה? כי אתה יכול לתת את החוב, לתת את ההלוואה בלי השטר, ואת השטר תכתוב אחרי המועד. אבל אם אינו מאמינו או שאין לו מה יאכל, הרי זה יכתוב, כי פה אתה צריך את זה לצורך המועד. אין כותבים ספרים, תפילין ומזוזות במועד,
כלומר למרות שהייתי חושב שזה דבר מצווה, אולי יהיה מותר, לא כותבים כתיבת סתם במועד, ואין מגיעים אות אחת אפילו בספר האזהרה, כלומר אפילו הספר האזהרה שכהן גדול קורא ממנו ביום הכיפורים, לא מגיעים אפילו אות אחת, שוב כדי שלא לכתוב במועד. רבי יהודה אומר, כותבו אדם תפילין ומזוזות לעצמו, תובע לעצמו תכלת לציציתו, כלומר לעצמו יהיה מותר, כלומר שאסרתי לך אומר רבי יהודה זה דווקא לאחרים, אבל לעצמך מותר יהיה לך לעשות את הדברים הללו דבר מצווה. אומרת הגמרא, מה? תכף נראה את הסוגיה פה באמת. אומרת הגמרא, אין כותבים שטרי ארסיות וקבלנות במועד. ארסיות מלשון אריס, כלומר שטרות כאלו של הסכמים, של קבלנות ואריסות, לא כותבים במועד, משום שאין צורך דווקא לכתוב את זה במועד, זה לא משהו שהוא חייב לעכשיו, ואם אתה מקבל על עצמך עסק כזה או אחר, אסור לך. השם, אמרנו לך שמותר לכתוב שטרי שומה, אבל מי שם כדרכו, ובלבד שלא ימוד ושלא ישקול ושלא ימנה. כלומר לא יעשה פעולות של פעולות חולין מובהקות, ישום, יסתכל, יתבונן, יעריך, אבל לא יעשה את זה באופן של עושה את זה בחול של מדידה ושקילה וכדומה. ומקבלים קיבולת במועד לעשותה לאחר המועד, ואין מקבלים קיבולת במועד לעשותה בתוך המועד, כלומר קבלנות שהיא יכולה להיות לאחר המועד מותר לעשות את זה, וזה מצד ההפסד. קבלנות לעשותה בתוך המועד זה אסור, כי ממילא הפעולה הזאת היא אסורה. והשם שם כדרכו, בלבד שלא ימוד ושלא ישקול ושלא ימנה, זה המשכה של הברייתא. אמר רבי ירמיה, אם אינו מאמינו, אמרנו שבעיקרון לא כותבים שטרי חוב במועד, אבל אם אינו מאמינו מותר. מה הכוונה אם אינו מאמינו? אינו מאמינו ללווה, או שאין לו מה יאכל ללבלר. כלומר אם הוא לא מאמין לו ללווה ולמלווה לא מוכן לתת לו, אז כותבים שטרי חוב. או אם הסופר, שהיו כותבים את השטר, לא היו כותבים ככה סתם, אלא היו הולכים לסופר שכותב, אז אם הסופר אין לו מה יאכל, גם כן מותר לספק לו עבודה במועד, כדי שיהיה לו מה לאכול במועד. אמר לו רבי יוסי, אם אמרת כך, נמצאת מתיר את קורבנות במועד. הרי איזה בעל מלאכה עושה את המלאכה שלו בשביל הכיף רק? אנשים עושים כדי להתפרנס. אז ממילא עכשיו תגיד, כל דבר יהיה מותר במועד, כי אין לו מה יאכל. טוב, כנראה שכל בעלי המוניות היו ממש על הקצה. בכל אופן הוא אומר לו, זו לא סיבה להתיר. אלא מה הכוונה במשנה? אלא הכוונה אם אינו מאמינו למלווה שעברה, או שאין לו מה יאכל למלווה הבאה. כלומר, בעצם מדובר רק בסיבה שבין המלווה ללווה. או שהמלווה לא מאמינו ללווה על חוב שכבר נתן לו, והוא משגע אותו ואומר בוא נכתוב שטר, על מה שכבר נתתי לך, מותר לעשות את זה במועד. או על המלווה הבא, כלומר אתה עכשיו רוצה הלוואה כי אין לך מה לאכול במועד, ואתה בא ללוות והוא לא מוכן לתת לך בלי שטר, גם זה יהיה מותר. ולא, אין לו מה יאכל, לא מתייחס אל הלבלר, אלא אין לו מה יאכל, מתייחס ללווה. אומרת הגמרא, אמר לו חד ברנש, עובד תפילוי במועדה. כן, אז אדם אחד איבד את תפיליו במועד. עתה לגבי רבי חננאל, אז רבי חננאל היה סופר והוא רוצה שיכתוב לו תפילין, שלח אותו רבי חננאל הפוסק לגבי רבי אבא בר נתן, ששאל אותו, תשאל את הרב. והנה חלוקה בין הסופר לבין הפוסק. אמר לי, אז רבי אבא אמר לו לרבי חננאל, הב לי תפילך וזיל כתוב לך. לא, אתה תיתן לו את התפילין שלך, וברגע שאתה נותן לו את התפילין שלך, לעצמך מותר, כדברי רבי יהודה. סוג של הערמה, אבל תראו מה זה, זה כאילו להיות סופר, זה מחייב. אז הוא אמר לו, לך תעשה את זה כך. אמר לי רב, אבל רב פסק לו אחרת. איזה כתוב לי? לך תכתוב לו, אין בעיה. הוא שואלת מיד הגמרא, מתנית פליגה על רב? למה? כי מה המשנה אמרה? כותב הוא אדם תפילין ומזוזה לעצמו, לאחר לא, אז איך רב התיר לו ללכת ולכתוב עבור האדם הזה שאיבד את תפיליו?
פטר לי בכותב להניח. כלומר כל מה שאמרתי לך אסור לך לכתוב לאחר, היינו להניח לאחר המועד שיהיה לך כבר פול זמין של תפילין ומזוזות. אבל אם עכשיו מישהו צריך, מותר לך לכתוב. וכאן מה שיעקב העיר מקודם, באמת שאלה כאן מה המנהגם היה לגבי הנחת התפילין. האם עצם העובדה שהוא איבד את תפיליו במועד, מה קרה? כי הוא כנראה השתמש ונאבד לו. ואתה רואה שהוא צריך לכתוב לו עכשיו. נכון. אפשרות נוספת להסביר את זה, שהוא צריך את זה מיד אחרי המועד, הוא לא יהיה לו מה להניח תפילין. ולכן מותר לו לכתוב את זה גם עכשיו, זה נחשב כצורך המועד. זה נכון. נכון, וזה מנהג אשכנז. רגע, בואו נסיים, רבותיי. קדימה, ממש בואו נרוץ את זה קצת. אומרת הגמרא, ותובע על ירחו תכלת לציציתו. הרבי יהודה בשם שמואל, רבי אבאו בשם רבי יוחנן, תובע אפילו בפלך, איתנו לך אפילו על ידי כלי. רב אמר, תובע בפלך, בין לו, בין לאחר. שוב פעם רב מגיע ואומר לא רק לעצמו אלא גם לאחר. שואלת מיד הגמרא, מתנית פליגה על רב? הרי מה כתוב? תובע על ירחו תכלת לציציתו, על האחר לא? אז איך רב התיר? שוב פעם פטר לי בתובע להניח דווקא אז, אבל עכשיו לא. בואו נסיים את המשנה. אומרת המשנה הלכה הקובר את מיתו 3 ימים קודם לרגל, בטלו ממנו גזירת 7. כן, אם הוא 3 ימים ישב כבר 7 מתוך ימי השבעה, אז בטלו ימי השבעה. אנחנו נראה שהגמרא תגיד אפילו 8 ימים קודם לרגל. אם הוא ישב 8 ימים, דהיינו הוא הספיק לשבת 7 ויום אחד מן 30, ביטלו ממנו גזירת 30. למה? מפני שאמרו שבת עולה ואינה מפסקת, רגלים מפסיקים ואין עולים. יש הבדל בין שבת לבין הרגל. בשבת כתוב רק עונג, לא כתוב שמחה, ועל כן אבלות נוהגת בשבת, אמנם נוהגת בצנעה, ולכן השבת היא עולה להיות חלק מספירת ימי השבעה והיא לא מפסיקה אותם. לעומת זאת הרגל יש בו ימי שמחה, וכיוון שכך לא נוהגים בו אבלות, כיוון שכך הוא מפסיק, ואם הוא מפסיק לכן הוא לא עולה ממניין השבעה ולא עולה ממניין 30, והוא מבטל אותם. ואת הדינים הנוספים אנחנו נראה בעזרת השם מחר. ברכת השם עליכם.